אני מתנדבת חיבורים בחקלאות, שלום לך, בוקר טוב. בוקר טוב. ואתם מנסים להביא צעירים לסייע אני אחת מהמתנדבות. את אחת מהמתנדבות, אז עוד יותר טוב. אז ספרי לנו קצת על העשייה שלכם. אנחנו בעצם יוצאים בקבוצה קבועה מהאולפנה, להתנדב בחקלאות לחקלאים שצריכים עזרה באזור. איפה האולפנה? מעלה לבונה. יפה, ואתם החלטתם במסגרת הפרויקט הזה, לסייע למשפחתו של נועם רז, נכון? לוחם הימ"מ שנהרג בפעילות במבצע בית וגן, ויש להם מטע זיתים, והם מנסים להשתלט על האירוע, והחלטתם לתת יד. נכון. אז ספרי לנו. לפני שבועיים, אני חושבת, הייתי שם. בעצם הגענו לשם, ומנסים קצת להתחבר למקום, ואז ככה עובדים יותר בשמחה ויותר כולם ביחד ככה בכיף. הגענו ואפרת, אשתו, דיברה איתנו, וסיפרה לנו על המקום שהוא בעצם נטע את העצים שם, וזה מלא עצים, זה כאילו מלא עצי זית, ואז כשמתחילים לעבוד, יש באמת יותר, אנחנו מרגישות שאנחנו ממשיכות את הדרך שלנו, מרגישות שאנחנו עושות משהו גדול. כן, ואיך המשפחה מגיבה שפתאום הם רואים צעירים וצעירות באים לסייע במסיק? וואי, זה שימח אותה ממש. הגיעו גם, זה היה יום גדול כזה, הם שמים כזה אוכל וזה, הסבתא שלהם הגיעה, ועוד נוער הגיע לשם. זה היה ממש גדול ועצמתי. לזכרו של נועם, באמת גיבור ישראל. מסיק זיתים זה חתיכת אירוע, זה לא פשוט. כן, אבל תשמעי, אני מסתכל על מעיין, פניה זורחות. ממש. ממש, רואים את זה פה, אני לא יודע אם הצופים בבית רואים, אבל אתה רואה פה... קורנת. פנים שהיא קורנת, וזה נוער מדהים. זו הנוער שילך, שהוא בא מערכים כל כך מיוחדים, לבוא ולהנציח ולעזור למשפחות. הדור הזה שאנחנו פוגשים פה אצלך באולפן מדי פעם, שאת מזמינה אותם, זה למעשה הדור שכותב את הקוד האתי החדש של מדינת ישראל ל100 שנים, 200 שנה הבאות. הם יבנו את המדינה, עליהם רק אנחנו יכולים לסמוך. אותו נוער שקם בבוקר והולך ולטפל בעצי זית, זה לא פשוט, זה לא פינוק, זה לא קניון, זה לא... אבל תראי, תסתכלי איזה נוער מדהים. אני מניחה שהיא גם אוהבת ללכת לקניון, נכון? או שממש לא? פחות. יותר את מסיק זיתים, צדקתי, כן. זה עבודה פיזית מאוד מאוד לא פשוטה, מסיק זיתים. איך עושים את זה? אני אוהבת את כל ה... איך זה עובד? תספרי לנו. יש רשתות, שמים מסביב לעץ, ובעיקר עם מקלות. דופקים על העץ ואז... ולוספים. ואתם גם שותפות לתהליך ייצור שמן זית? אני ספציפית לא. הייתי עדיין. מסתפקת כרגע במסיק הזיתים. יפה, דניאל, מה אתה אומר? מה תאמר? אני בתור חקלאי פונים אליי. אתה חקלאי? בעל חוות, כן. באמת? מה, באיזה תחום? לא בארץ, בחו"ל, אבל עבודה... חברים, נחשף פה מידע מסווג. לא, עכשיו. לקסה. לצאת לשטח זה אנרגיה מטורפת. שאני נמצא בשטח כל הזמן, אז אני אומר, זה אנרגיות מטורפות. זה חיבור לטבע, חיבור לאדמה. פה בארץ עוד יותר. לגמרי. חיבור לטבע, לאדמה, וכמו שאמר איציק, זה מביא קוד אחר לחברה. איך מצטרפים אליכם? את לא יכולה, את במעצר. נוגה, את עכשיו במרתפי השב"כ, את לא תהיי שם. אבל עוד אנשים אולי את בכלל בנווה תרצה, שם אין עצי זית. רגע, שנייה, אבל אני רוצה לשאול רק אותך... מילה על עצי זית, היום כבר לא עושים ביד. יש מכונה שלא מנהלת, מה פתאום? שמוציאה את הזה. אז תביא לנו את זה לארץ ונתקדם. לא, בארץ יש את זה. אבל יכול להיות שיש צופים שכן ירצו להצטרף, ולא יהיו בנווה תרצה. אז קדימה, מעיין. לכתוב בגוגל, חיבורים בחקלאות ולהצטרף. ומילה שלך על החיבור באמת לאדמה, מה זה עושה לך כשאת מגיעה, מסייעת למשפחתו של לוחם הימ"מ, וגם, את יודעת, פועלת בשטח? אני נורא אוהבת את הארץ, אז זה כאילו עוד להיות בארץ ועוד לעבוד אותה, אבל זה גם חיבור לשורשים. בסוף כאילו סבא שלי נלחם פה על הארץ, ודורות קודם כאילו עבדו באותו אזור, באזור שילה, אזור שם, עבדו שם גם בזיתים. זה מחבר. כן, האדמה שממנה קופצים הפסוקים, כמו שאומרים. מעיין קליין, מתנדבת חיבורים בחקלאות, את מקסימה, ותודה רבה. תודה רבה. והתחלת להעביר לנו את האווירה של חג האורות. הבאת לנו את האור הזה של חנוכה עם מסיק הזיתים.